שהקבוצה נקדה את העיסוק שלה בהתחלה בהיבט המזרחי חברתי, זה עובדה קיימת. בהסתכלות שלי היום היא למעלה על בעצם על איך משיגים הכרה בצורה מהירה והטובה יותר, היא שמסתכלות מפרספקטיבה של דוקטורט שערה בדעת כמה מקרה בכלל. המסקנה היא שלי, שכמה שיותר מהר אנחנו נצליח למסגר את השיח באופן משפטי, ההכרה גם תגיע יותר מהר. למה? כי לשיח המשפטי יש יתרונות בולטים שהוא מכניס אותנו לסד זמנים. אני יכולה שנים להגיד, זה לא בסדר, ועשו לי, ותתקנו, אבל מענה אמיתי יהיה רק שאני אצליח להכניס את הצד השני שאני רואה בו מעוות לתוך איזשהו סד זמנים שיחייב אותו להתייחסות. ולכן לדעתי בשלבים הראשונים העיסוק החברתי הוא עיסוק חשוב וקריטי, והוא בכלל הניע את כל ההליכים המשפטיים. אבל ככל שנה הוא יותר מהר בעצם להגדיר את העוול בצורה משפטית, לראשונה המדינה התחילה לשבת עם הקבוצה הזו. ולכן כשמגיעות אליי קבוצות להתייעץ בנוגע לקרה לנו עוול המוני, ההמלצה שלי כמה שיותר מהר תתחילו להניע הליך משפטי שיחייב את הקבוצה לשבת איתכם, ואז התהליך החברתי יתחיל לנוע והשיח החברתי גם יצמח. לא לסתוך התהליך החברתי, אבל מהר מאוד לגרום לזיהוי משפטי למשל, כי יש לי קבוצה מקבילה. הקבוצה של נפגעי הוא יהיה אדם, כמו שאמרתי, אבא שלה היה בשנות ה-80. זו קבוצה שבעצם הפגיעה שלה הייתה מאוחר לקבוצת הגזזת, אבל היא מיד הצליחה לזהות את זה, לזהות את הפגיעה, ומיד לתרגם את זה לכלים משפטיים, ולכן הפיצוי שלה היה יותר מהיר, מה שלקח לקבוצת נפגעי הגזזת יותר זמן. ולכן מכל המקרים שהסתכלתי, זאת המסקנה שלי, לא לזנוח את השיח החברתי, אבל מהר מאוד כבר לתרגם את זה למשהו פרקטי שהמעוול המטען יהיה חייב לענות לך. כל עוד אתה אומר, אסור לי וזה לא בסדר, אבל אין סד זמנים או משהו פרקטי שחייב לענות לך, אז זה מעכב את כל התהליך לדעתי.